שלום יוטיוב, כאן ניסן בורחום. היום אני אראה לכם דבקים לאייפון 4 עם פסידיון. הדבק הראשון לא כל כך מעניין, אבל אינווינסטור. אתם יכולים לעשות עם קיצורי דרך בכל מה שאתם רוצים, מסך הבית, בתוך היישום, מסך הנעילה או אלקלינה. כמו שאתם רואים 48%. תראו חסיד את הצוללה. אני ממליץ על ספוט. דביק שלישי, אנדרואיד לוסק XT. כמו שאתם רואים, אני יכול לשנות סיסמה שלי. זאת הייתה הסיסמה שלי. ככה. עכשיו אני רוצה לשנות אותה, נגיד לכך. שים ככה פעמיים, כתוב לכם די נון פנטרן אב בנסט. אתם עושים אחורה הגדרות, סוגרים כמובן, מפעילים, סיים. מה הסיסמה שעשינו? הופ, וראיתם ברל, זה תוכנה לעריכת נושא. פאקמן, הנה, פגי זום, ממליץ עליו, גם עריכה נהדרת, כאילו אתם עושים ככה הרבה, כאילו זאת ממליץ הכי הרבה על פאקמן. תראו, משהו סוד, זה הכי נראה בעיניי הכי יפה, הכי טוב. דביק הרביעי, זה אתם תצליחו להוריד את זה בכסף. אני אביא סורס של זה ושל בררל ודיספליי רוסטר. זה של המסקס, זה כאילו בוחר איזה אני רוצה לרקע. נגיד אני רוצה את הרקע שלי כזה, כאילו לא את הרקע, תראו. רגע, זה נתקע לכמה שניות. ראיתם? אפשר, וכזה. לא אוהב את זה, מחליף, דקה. דקה. שינה, ראיתם? טוויק חמישי. אז אמרתי, ווינדרבורד, זה עריכת נושא של המסך. פשוט להוריד אותה ולא לגעת בה. זה עושה משהו טוב לטלפון. ספלין זה, כמו שאתם רואים פה למעלה, לאינטרנט שלי. אני רוצה כל מה שבא לי. בטמן. בטמן זה הכי יפה פה, יש פה נייק, יש פה פאקמן. יש פה דברים יפים, ממליץ על נייק או בטמן, אבל בטמן הכי אהבתי. אפשר גם כאן לרשום שם שבא לכם, סתם מסי, אתם נכנסים לסידיה או למשהו וזה ישר נותן לכם. טוב, שמחתי לעזור לכם, אני אראה לכם גם בסרטון הבא איך עושים סידיה, איך עושים צ'יטים למשחקים, הכל, האקים, סורסים. למי שיש לקנות בכסף, אני יכול לקנות לו גם בחינם דרך סורס. טוב, אז ביי יוטיוב.